כאן יור בערוץ שלי, והיום אנחנו נשחק במיינקראפט, רק זה היום יהיה צ'יטים, כאילו לא צ'יטים, חיים. רק תחכו עד שהוא ייכנס לי, אני אעצור את הסיכום בינתיים. זהו חברים, זה נכנס לי, אז יאללה בואו נתחיל עם הדברים, להתחיל מהדברים הכי חשובים. תאמינו לי, אני לא כל כך טוב בזה, בלהיות בחיים, אבל אני לפעמים מצליח. או שאיך עושים את זה? נכון. עושים את זה ככה, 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 ככה. ועכשיו יצא לי. טוב, מה חייב למקד? אוקיי, שתי כאלה. אין לי שמץ, אין לי מושג מה זה. יצא לי אם אני אעשה לא, לא יצא לי. רגע. חכו. עכשיו אני אצליח. עכשיו אני בטוח. 16 מקלות. אוקיי, נראה לי אני צריך כאלה 3. כן, 3 כאלה. כן, עכשיו אני אכין משהו שאני לא כזה יודע איך מכינים את זה, אבל נראה לי שהבנתי. זה לא כאן. כאן. וכאן. וכאן. שכחתי איך מכינים את זה. כן. עכשיו אני בטוח אעשה את זה. אופה. לאחד כזה. אוי, זה 2, לא אכפת. ואחד כזה. זה בינתיים התחלה. נו, טובה. תסכימו אותי. לא הבנתי, לא הכנתי אותו. לא הכנתי אותו. עכשיו כנראה כן. טוב, רגע. זה לא צריכים. זה לא צריכים, מאוד לא צריכים את זה. טוב, בינתיים זה טוב. אופה. סליחה.
מסכנה. טוב, כוח אליו. טוב, החרב שלי גרועה, טוב שהכנתי 2, נכון? זה מצוין. רגע, מה? מה חייב בשביל מרק? אז חכו, אני אשים כאן. מה אני אכין עכשיו? מה חייב לזה? נו, זה בטוח. טוב, יאללה, בואו נשיג דברים. בואו נשיג אותם. את זה אני חייב. טוב שהכנתי. סיבין. קבלס חרא. תסכימו איתי, חרא באמת. מה באתי לכאן? כן, אני יודע מה באתי לכאן, אבל באתי לא למקום הנכון. חייב קצת בקטנה לאכול, שקצת ימלאו לי חיים. אוקיי. אתם ראיתם פעם כזאת חיה? לא ידעתי אופנה. תראו. אני אקח את זה. אוקיי. אוכל. אוקיי, מצאנו אוכל. חייב משהו להכין, בגלל שאני לא יודע איך. כי אני כמעט ולא יודע לשחק. ואני חייב דבר... מה אתם אומרים? לתת לה את זה? לא יודע... לא ידעתי שאפשר להאמץ. חיה. למה אני עושה? זהו. ספיק. אופנה. זה יותר חזק ולא בא לי לבזבז עליו כלום, שאני לא יכול לו. זה למה שהתכוונתי. טוב, בוא נאסוף את זה, כי אנחנו צריכים. תראו מה עכשיו מכין. תראו. עכשיו אני מכין. אוקיי, אחד כזה מעיפים.
אחד כזה. אני גאונצ'יק. גם בכיתה קוראים לי ככה. זה עוד נצטרך, אז ניקח רק בעיה. טוב ששמעתי אותם. לא שמע את זה. הוא דחוף נבוח, מפחיד לי, לא בא לי. לא בא לי למות ככה. עשיתי דברים טובים אם אני מת. אולי אני גם זומבי. קומבט. לך. שבמידו. או, אוכל. נם. וואי, חייב בוקר. חייב בוקר, לא רואים כלום בלילה. אוי, טוב. זה בן... לא. אני 1 HP. פאק. בא לי בוקר. אני מנסה להתקשות. אין לי בלוקים. אני עולה. איכשהו כאן נשרוד עד הבוקר. תקשיבו, אני 1 HP, אני לא יודע איך למלות. אני חייב בית. אני חייב. חייב בית. דחוף. מתי בוקר? מפחיד. כן, אני אומר יוכל. נו, מתי בוקר? מפחיד לי רצח. לא רואים כלום. אני לא רואה. בואו ננסה לצאת. למרות שהתמדו לי החיים. עדיין מפחיד רצח. עדיין מפחיד. עדיין לא בא לי למות. יש לי... פאק. אני 1 HP. תקשיבו בלילה. וואלה, זה קשה. לכן יכול להיות לא קשה כי אתם מאסטרים, נראה לי. אבל אני לא כזה טוב. תקשיבו, חיים. וואלה.
וואלה, וואלה, וואלה. וואלה, תקשיבו, מפחיד לי, אני רואה נהיצ'פי. חיים פחד. עוד בוקר, מלא בא לי כבר לצאת, אך עדיין לילה. אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, תחכות, תראו. עכשיו אני הכנתי, לא יודע מה. באמת אני לא יודע מה הכנתי. וואי, מה זה המנגינה הזאת? לא סתם עשיתי את זה. וואלה, אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות. אני כלום לא יכול להכין. חוץ מכפתור. תקשיבו. זה קשה. זה דבר וואלה קשה רצח. תקשיבו, מה אני עושה? קשה כזאתי, כאילו בחיים לא יהיה יותר בוקר. מה זה אחר הזה? יודעים מה? אני לא זוכר איך עושים את זה כמובן, אבל אני חושב שהוא יעשה שיהיה בוקר. תגידו לי שזה צ'יט, לא יודע שם. צ'יט. אמיתי, איך עושים את זה? וואי, כל כך הרבה זמן. איך עושים את זה? איך עושים את זה? איך עושים את זה? תעזרו לי, איך עושים את זה? תרשמו בתגובות לאן ללכת שיהיה בוקר. פלוק, מה יש לי? זה קריפר! ניסונות. מסתבר לכם. כוח טוב, בואו נתחיל מחדש. יודעים מה? אני יוצא מהסרבר. אתם יודעים לאן אני נכנס עכשיו? תראו, הדבר הזה, תחכו, איפה זה? הנה, תראו, הדבר הזה אצלי פתוח, אני יכול להיכנס. רוצים באיזשהו משחק להיכנס, תרשמו לי בתגובות לאיזה. אנחנו כמובן שניכנס. טוב, יאללה ביי, זה היה כל הסרטון.